אתם רואים שיש פתאום פן אחר של איך אפשר לחבר מוזיקה וטכנולוגיה לחבר'ה עם צרכים מיוחדים. מה שיער יראה לנו מקודם זה מוזיקה וטכנולוגיה שבאה בכלל מכיוון אחר, ומי יודע, אולי חלק מהחבר'ה שיושבים פה בעתיד פתאום יצוץ להם איזשהו רעיון או איזשהו משהו שנראה כמו האייטיונס של קונברס, שלימים הוכיח את עצמו, וזה יהיה הדבר הבא, הווייז הבא, או whatever. אז אם אנחנו מדברים על הדברים האלה, יש לנו פה שני חבר'ה צעירים, מוזיקאים, שיציגו לכם פרויקט שהם כבר בשלבים מאוד מתקדמים איתו, ואני רוצה להזמין לבמה את ניב ואת אלעד. שלום לכולם, אנחנו לגעתי. לגעתי זה למעשה מיזם חדש שהוקם במטרה לשפר את החינוך המוזיקלי, ואת זה אנחנו עושים דרך התמקדות במורים למוזיקה. לפני שנתחיל ונספר על מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים, אנחנו קודם כל נציג את עצמנו. שמי ניב, אני סקסופוניסט, בוגר תיכון לאומנויות תל מעלין, בוגר בית הספר למוזיקה רימון במסלול ג'אז מציינים, שירתתי גם כן כמוזיקאי מציין בצבא, וכיום אני מנהל את בית הספר למוזיקה יוניק בגני תקווה. למעשה אלעד ואני הקמנו את בית הספר למוזיקה יוניק בגני תקווה לפני כשנתיים. בגני תקווה לפני כן לא היה דרך ללמוד מוזיקה, והקמנו אותו במטרה לאפשר לתושבי גני תקווה אפשרות ללמוד מוזיקה בצורה איכותית ביותר. בבית ספר לומדים כיום, סיימנו את השנה השנייה, ולמדו השנה כ-130 תלמידים, 14 מורים לכלי הנגינה השונים. קיימנו שיעורים פרטיים, שיעורי הרכבים ותיאוריה. אז אנחנו נתחיל לספר. אוקיי, אז בואו נדבר רגע על חינוך מוזיקלי. כשמדברים על חינוך מוזיקלי, מדברים על המשולש של הקשר בין מורה, תלמיד והורה. בעצם כל גורם במשולש בפני עצמו, והיחסים והקשר בין הגורמים השונים, הם אלה שישפיעו ויקבעו אם לימודי המוזיקה הם יצליחו. זה נכון שהיחסים בין צלעות המשולש משתנות מתלמיד לתלמיד, כאשר ההשפעה של הורה שונה כאשר התלמיד הוא בן 8 או בן 18, אבל מי שתמיד יש לו השפעה קריטית על לימודי המוזיקה, ומי שלמעשה מנהיג את המשולש הזה, הוא המורה. המורה טוב גורם למוטיבציה אצל התלמיד שלו, מאתגר אותו בצורה הנכונה, הוא גם מדריך את ההורה של הילד איך לעבוד איתו בבית ולתמוך בו. כמו שאמרנו, המטרה של לגעתי זה לשפר את החינוך המוזיקלי, ואנחנו בעצם רוצים להשפיע על כל צלע וצלע במשולש הזה. ובשביל לגשת אל המשולש הזה, הדרך הטובה ביותר היא לגשת אל המנהיג של המשולש הזה, אל המורה. אז אני מסכים איתך כמובן, ניב, שהמורה זה מי שאנחנו רוצים להגיע אליו, לא יש את ההשפעה הכי גדולה על התלמידים. אבל כשאנחנו מסתכלים על המצב של המורים בארץ ובכלל, אנחנו מאמינים שרוב המורים לא מספיק טובים או לא טובים כמו שהם היו יכולים להיות. ואני אסביר. מורים מגבשים, וזה מניסיוננו וממחקר שביצענו בקרב מורים למוזיקה, את הגישה שבה הם מלמדים את דרך ההוראה שלהם, בעיקר בשנה הראשונה והשנייה שהם מלמדים, כלומר, בעיקר בהתחלת הדרך. ולאחר מכן הם נשארים די מקובעים בדרך ההוראה שלהם, כלומר, ממשיכים מברירת המחדל. כמובן שיש יוצאים מהכלל, אבל זה מה שקורה בדרך כלל. והם בעצם מתחילים בללמוד איך שהם עומדים ללמד, מגבשים את השיטה שלהם, ואחרי זה מתחילים ללמד ודי נשארים ממה שהם היו קודם. נוצר מצב די אבסורדי שמורים שהתפקיד שלהם הוא לעזור לתלמידים ללמד וללמוד, כמעט ולא משתפרים בעצמם. וזה גרם לנו לשאול, מה אם מורים היו יכולים ללמוד ולהשתפר כל הזמן? מה אם מורים היו יכולים ללמוד ולהשתפר כמורים, כמו שאנחנו והם בעצם לומדים ומשתפרים כמוזיקאים? אלה שאלות מעניינות וחשובות, ובשביל לחשוב עליהן ולחשוב איך פותרים אותם והם עושים את זה אצל המורים, אנחנו צריכים ללכת צעד אחד אחורה ולהבין מה גורם לאדם להשתפר ולשפר את היכולות שלו. וזה נכון לכל תחום, זה במוזיקה, בספורט, בתכנות, בכל דבר. הדבר הבסיסי ביותר זה כלי עבודה מתאימים. בשביל ללמוד נגן פסנתר, אתה צריך פסנתר. אוקיי? זה לא אם יש או אין גם, זה גם את איכות הכלי. חשוב איכות הכלי. כשיש כלי עבודה,
חשוב מקור ידע איכותי. מקור ידע איכותי, המשמעות היא מקום ממנו אתה יכול ללמוד. זה יכול להיות ספרים, זה יכול להיות מקורות באינטרנט, זה יכול להיות מורה. מקור ידע איכותי הוא לא מספיק. לא מספיק לקרוא על מוזיקה ועל נגינה בשביל לדעת לנגן. חשוב מאוד גם התרגול והאימון. זה אלמנט נוסף חשוב מאוד. ופידבק. פידבק זה למעשה משוב שמותאם אליך על פי הביצועים שלך. ומה שבעצם כל תלמיד למוזיקה מקבל מהמורה שלו בכל שיעור. התלמיד מבצע, מנגן יצירה או קטע או תרגיל מסוים, והמורה אומר מה היה טוב, מה היה פחות טוב, ומה צריך לעשות בשביל להשתפר. דבר נוסף חשוב זה סביבה תומכת, שהיא בעצם גורמת לתלמיד, לאדם שרוצה לשפר את היכולות שלו, להתמיד במה שהוא עושה. אז מה הנהגתי עושה? מה אנחנו עושים בעצם? אנחנו מאפשרים למורה, מספקים לו את כל מה שהוא צריך כדי להשתפר. קודם כל, זה אומר כלי עבודה חדשני, זה אומר מקור ידע איכותי, זה אומר דרך לתרגל את ההוראה שלו, דרך לקבל פידבק וסביבה תומכת. זה איך אנחנו עושים את זה. אז איך אנחנו עושים את זה? זה מתחיל באפליקציה שאתם יכולים לראות אותה בתור מין סוג של מחברת דיגיטלית. מחברת הדיגיטלית נבדתה ופותחה במיוחד למורים למוזיקה, ומה שהיא מאפשרת לעשות זה בעצם לתעד את השיעורים באמצעות וידאו, אודיו או טקסט, לסדר את תוכן השיעורים ולשתף את זה עם התלמיד ועם ההורה. בעצם השימוש במחברת הוא מאוד אלסטי, וכל מורה יכול להשתמש בדרך שהוא רוצה, ומתאים ולפי הצורך של התלמיד. מה שאני למשל אוהב לעשות עם התלמידים שלי, זה שבדקה האחרונה של השיעור, התלמיד לוקח את הטלפון שלי ומצלם אותי, מסביר מה עשינו בשיעור ועל מה הוא צריך לעבוד בבית. בעצם בצורה שדורשת ממני כלום מאמץ בעצם, אני יכול להעביר לו כמות ידע אדירה, ובצורה ברורה ואיכותית הרבה יותר מאשר אם הייתי כותב את זה בדף. ואז בבית התלמיד יכול תמיד לחזור לתוכן שהעברתי בשיעור, ובעצם זה מונע ממנו לשכוח את הדברים, והופך את התרגול שלו להיות הרבה יותר ממוקד, הרבה יותר נכון והרבה יותר אפקטיבי. מה שאני אוהב לעשות זה, שוב, בסוף השיעור, במקום שאני ארשום לו רק מה התרגילים שעשינו, אני מצלם את עצמי מדגים לו את התרגילים, קטעים מהיצירות, ואז כשהוא מגיע הביתה, אם הוא במקרה לא בטוח, תמיד יש לו רפרנס למה שעשינו בשיעור, ויותר מזה, ההורה, שהוא מאוד חשוב, בעיקר בגילאים הצעירים, שבדרך כלל לא נמצא בשיעור, יכול כמובן לתמוך בו, כי הוא יכול לראות מה היה בשיעור, מה הדרישות, ולתת לו פידבק בזמן שהוא נמצא בבית. אוקיי, אז דיברנו על הכלי החדשני. מה לגבי הפידבק ומה לגבי הסביבה התומכת ומקור הידע? אז זהו, שברגע שהמורה, וזה בעצם הסוד שלנו, ברגע שהמורה משתף את המידע דרך המחברת, אנחנו יכולים ללמוד עליו ולתלמידים המון. ברגע שהוא משתף את התרגילים, ברגע שהוא משתף את היצירות שעליו הוא עובד, ברגע שהוא נותן בעצם את כל המטלות דרך המחברת, אנחנו יודעים מה הרמה של התלמיד, על מה הוא עובד, מה הוא מתרגל, על מה הוא צריך להתאמן. ואנחנו משתמשים בכל הידע הזה, כדי לתת למורה המלצות, תוכן איכותי, תווים, תרגילים, כל מה שהוא צריך, ספציפית לכל תלמיד. בעצם אנחנו משתמשים בידע איכותי שכבר קיים ושייווצר, ומספקים אותו למורה בדיוק מתי שהוא צריך אותו. וככה המורה בעצם יכול ללמוד כל הזמן, ולא רק בהתחלה. ניתן דוגמה. אוקיי. אז רום הוא מורה לכינור. בדרך הסטנדרטית, מה שרום היה עושה בשיעור עם איתמר למשל, הוא היה מדגים לאיתמר טכניקה מסוימת, נגיד על הפקת הצליל שלו. בשיעור עצמו הוא מסביר לו את התרגיל ומה הוא צריך לעשות בבית. במקרה הטוב הוא גם היה מוסיף וכותב לו במחברת. כשאידמר מגיע הביתה ורוצה, מוציא את הכינור ורוצה להתאמן, יש סיכוי טוב שהוא ישכח את מה שנעשה בשיעור, ובטוח הוא ישכח הרבה מאוד פרטים שנעשו בשיעור ועברו בשיעור, ואין לו בעצם דרך לחזור אל התוכן שהיה בשיעור ולתרגל בעצם בצורה אפקטיבית. בוא נראה מה קורה אם איתמר היה משתמש, אם רום היה משתמש בלגאטי. אז השיעור היה מתנהל די דומה. הוא היה מגזעי שצריך לעבוד הפקת צליל, מלמד אותו, ניתן לו את התרגיל, מתרגל את זה איתו בזמן השיעור, ובסוף השיעור, במקום רק לרשום לו את זה, כמראה היו מתעדים את זה בווידאו, כדי שגם ההורה של איתמר בבית, כשהוא יוצא להתאמן, יוכל לעזור לו אם הוא רוצה להיות מעורב, וגם לאיתמר יהיה רפרנס בזמן האימון. אבל אפילו חשוב מזה, לקראת השיעור הבא, לגעתי תזהה שאיתמר עובד על הפקת הצליל, ותיתן למורה רום
לקראת השיעור, המלצה למורה מעולה, מסביר איך הוא היה מתרגל את הפקת הצליל, תווים לתרגילים שאולי יכול לבוא איתם בהמשך, ואם איתמר חוזר והוא עדיין לא השתפר בהפקת הצליל, לרום יש עוד כלי לעבוד איתו. הוא לומד משהו, יש לו עוד דרך ללמד את אותו דבר, והמעגל הזה ממשיך וממשיך, ובעצם עם כל השיעורים, יש לו עוד ועוד ועוד כלים שלא היו לו קודם. דבר נוסף שדיברנו שיהיה זה הסביבה התומכת, אז בלגעתי גם תהיה קהילה של מורים. אם מישהו יש שאלה, הוא רוצה לעזר, הוא לא בטוח במה שהוא עושה, הוא רוצה לעזר במשהו, הוא תמיד יוכל לשאול בפורום שיהיה בלגעתי, ויותר מזה, בגלל שאנחנו נדע מה המורים מלמדים ומה הם מתרגלים, נוכל להפנות אותו בדיוק למורים שיכולים לענות לו על השאלה. אז לגעתי בעצם נוגעת בכל צלות המשולש. היא נוגעת בתלמיד שהיא מאפשרת לו בעצם להפוך את האימונים שלו ואת התרגולים שלו בבית לאפקטיביים הרבה יותר, בגלל שהוא יכול לזכור ולחזור תמיד לתוכן שהיה בשיעור. היא נוגעת בהורה, שבעצם היא יכולה לשתף את ההורה בתהליך הלמידה של התלמיד, וכך לתמוך בו בבית ולדעת מה מצופה ממנו. ומעל הכל היא נוגעת במורה. שהוא בעצם, כמו שאמרנו, המנהיג של המשולש, בעצם מאפשרת לו להשתפר וללמוד כל הזמן. מורים שמשתמשים בלגעתי הם מורים שאכפת להם, מורים שמשתמשים בלגעתי הם מורים שרוצים לעשות את מה שהם עושים טוב, מורים שרוצים להצטיין. אנחנו כרגע בשלב הפיתוח של האפליקציה השנייה שלנו, הבטא תצא בספטמבר הקרוב, וזהו, אנחנו נשמח לשמוע מכם, אם חינוך מעניין אתכם, אז זה כתובת המייל שלי. תודה רבה. תודה.